אדוני. מי אתה? אנוכי משיח בן דוד. מה זה? אנוכי משיח בן דוד, אשר לא חיכיתם 2,000 שנה. הנני כאן להביא את הגאולה. אין לנו פה בן דוד. בן דוד זה גרשן בן דוד, אהוב בן דוד. מה המשיח בן דוד? לאן? מה? אני, כפי שאמרתי, באתי לכאן להביא את הגאולה, אשר לא חיכיתם. אנחנו כבר באמצע הגאולה, אבל אם אתה מחפש עבודה, אין לנו בעיות. אתה הולך ישר, אחרי המכביסה שמאלה, שם יש חדר ישיבות, שם יושב מזכיר יאקי. הוא הכי טוב אצלנו בכוח אדם, יצא לך עבודה. רק בשורות טובות ודרך צלחה. תודה רבה לך, אישי הצעיר, אני מודה לך. ביי. אתה רוצה להגיד שהכל הפסדים ואין שום סיכויים ואין מה לעשות? אני לא אומר, יאקי, שהכל הפסדים. אני אומר שיש לנו את המלון שעוד מחזיק אותנו איכשהו מעל המים, אבל יש לנו סיטואציה מאוד קשה במפעלים, ושאר הענפים, כמו שאתם יודעים, איכשהו מתאזנים, ובסך הכל אני לא רואה איך אנחנו יוצאים מההידרדרות הזאת הכספית, שאני מופקד על העניין הזה ואני צריך אתכם בשביל החלטות. שמעיה, כי מה שדובי אומר פה, שללכת שוב לבנק, זה מה שהוא אומר. אבל גם הבנקים זה לא פתרון, רותי. פעם עוד היינו יכולים לקבל הלוואה מהבנק, היום אני לא חושב שזה הפתרון, אני גם לא יודע לאן אנחנו כן יכולים ללכת. טוב, אז יש לך איזה שהם הצעות, מה האופציות, מה לעשות? אני ממש לא רואה מוצא. במצב הנוכחי, אני לא יודעת, רק נס משמיים יכול לעזור לנו. נס משמיים, זה מה שיעזור לנו. אני יודע, אולי נס, כן? אם תסלחו לי רגע, כן? כן, מי אתה? אני משיח בן דוד. בוא תיכנס. בוא. מה אתה רוצה להגיד לנו? אני באתי לכאן להביא את הגאולה. את הגאולה? מי זה הטיפוס הזה? כמה זמן זה ייקח לך? כמה שצריך. אנחנו ביקש. תשלח אותנו מתנדב, בחייך. אתה בטח רוצה להיות אצלנו איזה מתנדב, או אולי זמני כזה שיביא את הגאולה. טוב, אתה יודע מה, יש לנו עוד איזה חדר שלנו. אני אתן לך פתק לאחראית על המתנדבים שלנו, ואתה תוכל שם קצת להתארגן, אז בוא קח פתק. תודה רבה. וטוב, נראה. תהיו שלום. תהיה בריא. מה שאני רציתי להגיד לפני שהטיפוס הזה הפריע, זה שלפי דעתי הסיטואציה היא מלא מתחילה. הגענו? זה החדר שלך? אתה תגור עם מתלבב, שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. להתראות. רגע, יש עוד משהו. כן. אנחנו לקחנו את החמור. מה לקחתם אותו? זה חמור שלי. זה חמור שלי פרטי. נכון, אבל אין רכב פרטי בכפר בלום. אבל הוא שלי מגיל אפס, הוא חמור רגיש. הוא חמור רגיש, הוא יבכה, הוא יצחק, הוא חמור. הוא זקוק לי, אני מטפל בו כבר שנים. 100%, אבל אצלנו אין רכוש פרטי. אבל הוא לא יסתדר בלעדיי, זה חמור רגיש. אבל אסור להחזיק רכב פרטי בקיבוץ. אסור. אבל תבטיחי לי שיטפלו בו היטב. אני מבטיחה. תבטיחי לי. אני מבטיחה. טוב, נו. תודה. אל תיקח את זה כל כך קשה. טוב. להתראות. להתראות. בהצלחה. תודה. גם אין.
משיח בן דוד. I'm Marcel. Hello. Shalom. Messiah? Man, oh, holy. My יאקי, אם זה מזלחתי אותך
תשמע, רציתי לדבר איתך על המתנדב הזה. למי את מתכוונת? למשיח הזה? מר בן דוד הזה? כן, הוא ממש מגזים עם הניסים שלו ועם... אוי, באמת, יעקי, מה זה? למה את מתכוונת? מה זה קורה? תראה, אני אגיד לך מה שקורה במטבח, משה, שכועס כל הזמן על כולם, הולך מחייך. קורא, קורא. מוי, שכן, מחייך, מחייך. ושמוליק וחיים שרבים כל הזמן, פתאום נעשו החברים הכי טובים בעולם, ומירם בכלל הולכת עם הילה מסביב לראש שלה. נו, למה את מתכוונת? מה את יכולה? אתה לא מבין, יקי. לא, פשוט לא מבין. היא ממש זוהרת שמדברים איתה, זה מסבר את העיניים. לא, אני רוצה להגיד לך שאני מבין את הסיטואציה שאת מתכוונת להגיד לי. חייך, מה אתה רוצה שיקרה פה? מה אתה רוצה שיקרה עם המתנדב הזה? הוא לא יכול, הוא לא עושה דברים רעים, אבל הוא לא יכול לבוא ופתאום לשנות את... ככה סתם לי לדבר עם אף אחד. יש סדר. צריך לקבל החלטות, לחשוב. אי אפשר שהוא איזה מתנדב, בסך הכל מתנדב, יבוא וישנה לנו פה את החיים אחרי מה שאנחנו בנינו, עשינו. אנחנו עשינו את זה. והוא פה בא בא וככה צ'י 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 עושה מלאך את עצמו כזה. לא, לא, יקי, בחייך. תשמע, יקי, אני רוצה להגיד לך, אתה רוצה שזה יהיה הסוף של החיים שלנו פה? איזה מתנדב שיושב על חמור לבן עם זקן ג'ינג'י? אוי, יקי, יחס כזה. אני לא יכולה. הנה אתה, אני חייב לדבר איתך כמה דברים. זה בקשר לניסים ונפלאות שאתה עושה כאן בזמן האחרון. אתה חייב להבין, אני צריך להסביר לך שזה לא הולך ככה, אי אפשר לעשות מה שרוצים. קודם כל להכיר את צורת החיים פה. אנחנו כאן בנינו חברה מיוחדת, חברה טובה, לדעתי. ואתה פה מגיע ועושה כל מיני דברים, אני מוכרח להסביר לך, תשמע, פה, בחברה הזאת, כל אחד מהאנשים שחיים פה נותן לפי היכולות שלו, והוא מקבל לפי צרכיו. זאת בדיוק כוונתי, למלא את הצרכים הגשמיים, הרוחניים של חברי הקיבוץ, להגשים את חלומותיהם. כן, אבל זה הרי לא ייתכן שכל אחד שמופיע כאן יגשים את החלומות שלו פה, בעיקר איזה מתנדב שהגיע לפני יומיים ועושה פה ניסים ונפלאות. תראה, יש פה מוסדות, יש פה החלטות, יש פה דרכי עבודה. זה ממש לא יכול להיות שהדברים יעשו בצורה כזאת. אתה יודע למה זה יכול להוביל פה? זה אנרכיה לפחות, חס וחלילה שלא יהיה. הבנתי אותך. אבל אני באתי לכאן להביא את הגאולה בכוונות טובות, באמת, יקי, תאמין לי שלא לא התכוונתי לעשות שום דבר רע. אם הבאת הגאולה פוגעת בחוקים וביסודות של החברה שלכם, אני מצטער מאוד, באמת שאני מצטער. אם אתה רוצה, אני אוכל להחזיר את המצב לקדמותו. לא, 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 תשמע, הדבר אחד אני רק רוצה לדבר, אם אתה רוצה להמשיך לעשות כאן את הניסים שלך ואת ה... שינויים ואת כל הדברים האלה, קודם כל אתה צריך להיות מישהו מלפנים, מישהו מאיתנו, אולי חבר קיבוץ. לפני זה תצטרך לעשות איזושהי תקופת מועמדות ארוכה, או אולי תהיה תושב כאן או משהו כזה. אבל שמה, אני עוד אדבר איתך על כל הדברים האלה, אני מוכרח לרוץ, יש לי איזושהי ישיבה שם מחכים לי. אז זה בנוגע לחובות הכלכליים של הקיבוץ, לא? תשמע, על זה עוד לא הספקנו לדבר, אבל להתראות, אנחנו נדבר. להתראות. Sarah, good morning. Good morning. Have you seen the Messiah?
He's not in the room anymore. Did he sleep last night in the room? Yeah, he did, but he didn't leave a message, and now he's gone. You know where he is? He left the kibbutz. Oh, really? Yeah, I've seen him on his donkey. That way? Yeah. Oh, thank you. Well, he left the kibbutz, definitely. Don't go. Please stay here. We need you. Messiah!